Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. נוח שבית המשפט יקבל ממני את המסמך הכתוב, אבל זה חלק מטיעוני, אדוני, הזהות הזאת בין המסמכים. טוב, ולכן, אדוני טוען שב-34 קטעים נבחרים יש זהות גמורה. טוב. יש זהות ממש עקבות לשון. ולכן, ולבסוף אני מגיע לפרסום בלייב. מתי היה הפרסום הזה? הפרסום הזה נמצא אצלנו, אדוני, בתף 47. אנחנו נמצא את זה מהר. כן, ביקשתי את הגיל בכל מקום כאשר הנאשם כבר היה בישראל. כן. ובכן, הוא לא הכחיש מיני וביה שהפרסום מסתמך על חומר אשר מעולם לא בא ממנו. בנובמבר, 65 בדצמבר 60. כן, יש עוד איזה תרגום לגרמנית מהבודמן. אנחנו תרגמנו בו. וזה הוצג לגרמנית, וזה הוצג לו, והוא נתבקש להעיר הערות, ובית המשפט ימצא את הערותיו ופישרן במוצגים תף 48, תף 49, תף 50. הוא אינו מתכחש למשפט. הוא רק מעיר הערה פה ושם. לכל אורך כתב היד בית המשפט ימצא סימונים שונים אשר פישרם ופירושם הערות מסוגים שונים כפי שכתוב באותם מוצגים. אז באופן יסודי הוא מזהה את המסמך כנובע משיחותיו עם זסן. וזה שוב identification by contents, מפני שאם בית המשפט ישווה את זה עם כמה וכמה סלילים בזסן, הוא ימצא שאומנם הלייב קצת קישט וקצת המתיק וקצת ייפה את התמונה לטובתו של הנאשם, אבל זה אותם הדברים. כן. טוב. גם פה בית המשפט ימצא את דרך הטיפול בלייף כמו במשפט זסן. גם פה הערות, מספרים, סימונים, בדיוק כמו שהוא עשה במסמך זסן, ואת זה הוא אישר. כן. לפיכך אני אומר כי יצאנו ידי המבחן של הגשת הודאה של נאשם כפי שנקבע על ידי בית המשפט העליון בפסק הדין של עלי ומופלח מפיו של השופט חשין המנוח, ערעור פלילי 20-21-49, פסקים עליון זין, עמוד 25 בעמוד 50. הלוא שם זה הודאה באלף. נכון, אבל הואיל וסעיף 9 דן בהודאה מכל סוג שהוא, לא בהודאה באלף בכל זאת. בהודאה באלף, יצאנו אפילו ידי חובת
הוכחת הודאה. כי הסנגור אמר לנו את טענותיו כלפי המסמך ותשובתנו עליהן שלמה. רציתי רק להוסיף עוד דבר אחרון. הסנגור אומר, חסרים לכם קטעים, זה לא הכל, זה רק חלק ממסמך. זהו עניין אשר צריך לבדוק בקשר למשקל הראיה ולא בקשר לקבילות הראיה. בית המשפט ימצא את זה ברוסקו, Criminal Evidence, עמוד 52. איזו מהדורה זאת? זאת היא המהדורה ה-16 משנת 52. So in Gardner at Hancock's, the Court of Criminal Appeal thought that a jury should be warned to be cautious of the report of what only purported to be a portion of a conversation which the witness was not intended to hear. במילים אחרות, אם אנחנו מגישים רק חלק, יזהיר את עצמו בית המשפט. שמא יש עוד חלקים אשר מדברים בזכותו ובשבחו של הנאשם. אבל אין זה פוסל את הקבילות כל כך. לפיכך אני אומר, הוכחנו סליחה, לפני את שאדוני הזהות ואת הקשר. יסכם את הטיעון, הייתי רוצה לשאול עוד שאלה. כבר נשאלה השאלה, אבל צריך אולי קצת להבהיר אותה. טיב התיקונים בכתב יד, ויש שם איזה 70 או 70 וכמה דפים רצופים של, אינני יודע, של תיקונים או של הערות נוספות. אני הייתי רוצה להציג את השאלה בלי לדעת מה כתוב שם באופן מופשט או משפטי ככה, באופן כללי. מה טיב התיקונים? לא, רגע, לפני איך משתלבת השאלה של טיב התיקונים עם הבעיה של קבילות המסמך? מאוד משתלבת. אז אני הייתי רוצה לסלח לי רק רגע, לפני שאדוני ייתן לי את ההבהרה הדרושה. אני לא אתן את נוסח התיקונים, אני אתן תיאורם. אז רק רגע, אני חושב ככה, במסמכים תו 48 עד תו 51, שהערותיו של הנאשם ללייב זה, יש גם הודעה של הנאשם שהייתה הקלטה וטרנסקריפציה. כן. אין הודעה שמסמך מסוים מהווה את הטרנסקריפציה הנכונה, אבל כללית שלא רק שהתקיימה שיחה, אלא שהשיחה הוקלטה והוברה לדפוס טרנסקריפציה, והוא טוען שבכל טרנסקריפציה של הקלטה קורות שגיאות, ומה גם אם אחר כך הטרנסקריפציה מתורגמת מגרמנית לאנגלית, ובחזרה פה על ידי התביעה לגרמנית, בוודאי זה רק הרבה שגיאות. אבל ביסודו של דבר יש פה הודעה שהשיחה בזמנו הוקלטה, ואני יודע איך אומרים בעברית, ונעשתה טרנסקריפציה של ההקלטה. עכשיו טרנסקריפציה היא דבר, היא תהליך מכני, שאם לא מזייפים את התהליך הזה, אז היא קולטת רק את השיחה האמיתית. בוודאי. אלא שיש תמיד להיזהר מהאפשרות שמישהו, אני אתכוון להקלטה, היא תהליך כזה אם אין זיוף מכוון, אז הדבר המוקלט הוא מה שדובר על ידי שני בעלי השיחה, או איש השיחה האחד. פרט לטעות על ידי המדפיס, ויש טעויות כאלה שתוקנו. וזה מביא אותי לטיב האפשרי של תיקונים. בוודאי. אם אדם מדבר ויודע ששיחתו מוקלטת, וההקלטה מועברת לדפוס בתור טרנסקריפציה, אחר כך מגישים לו את הטרנסקריפציה, יש מקום לשני מיני הערות. א', תיקון בצורה כזאת, זה הוקלט לא נכון, מילה זו או זו משובשת, זה דבר פורמלי.
צריך להשוות את הדיבור שלו עם ההקלטה שלו. אבל יש גם מקום להוספות, או נגיד ענייניות. כן, מה שקראנו בישיבה הקודמת, הוספות או תיקונים ענייניים, הם בעצם לא במובן תיקונים שהם חשובים בשבילנו. אנחנו יכולים לוותר עליהם. התיקונים האלה רוצים רק לומר, בפעם הראשונה ביטאתי את דעתי לא באופן מושלם. אני רוצה בהזדמנות נוספת זאת לומר את כוונתי בצורה יותר מושלמת. כן. זה איננו מתיימר לשלול שאומנם אמרתי ככה בפעם הקודמת, כן. אלא אני רוצה עכשיו, לפני שהדברים יפורסמו או יעשה בהם שימוש נוסף, אני רוצה להסביר את דבריי בצורה אחרת או נוספת או מתוקנת. כן. אבל זה איננו אומר שהדברים הקודמים לא היו דבריי. בוודאי. לכן צריך לדעת בדיוק מה היו התיקונים האלה משני הסוגים, לגמרי צריך בית להבדיל. המשפט ירשה לי, אני אתן אינפורמציה במידה שאני יכול. ובכן, החומר מורכב משני חלקים. תדפיסים מ-67 סלילים, מסודרים אצלנו ב-16 תיקים. וחומר בכתב יד של הנאשם המסודר בתיק 17. אין לנו הסלילים מ6 עד 10, טוב. וחסר עמוד 3 בסליל 41. הסליל 52 ממוספר בטעות 51. רוב הסלילים מכילים תיקונים בכתב יד, ולכתחילה גם במכונת כתיבה, או מכילים הפניות ממוספרות לתיקונים בגיליונות מיוחדים. ב-15 סלילים מתוך 62 אין תיקונים. התיקונים מופיעים בשתי צורות, ואין כל קנה מידה המצביע על הבדל בין הצורות. יש תיקונים בפנים התדפיס, בלי מספור, ויש מספר התיקון בפנים התדפיס, ותיקון על גיליונות מיוחדים. בסלילים 11 ו-12 רשומים תיקוני הטעויות בגיליונות הראשונים. מספר הטעויות בפנים התדפיס מגיע לכמה מאות. כמה מאות של תיקוני טעויות. כן. מספר הטעויות שתיקונם צריך היה להופיע במיוחד מגיע ל-204. בידינו מצויים 54 תיקונים כאלה. עכשיו טיב התיקונים. רגע, שהיוצא. רק תיקונים מועטים הם בעלי ערך מהותי, והללו נמצאים בסוף הסלילים וכתובים בכתב ידו של הנאשם. למשל, בסליל 52 וסליל 63. כל האחרים, כמעט כולם, טעויות דפוס, בין שתוקנו במיוחד, בגיליון הערות, ובין שתוקנו בפנים. גם הסלילים המתוקנים וגם הבלתי מתוקנים מסתרעים לכל אורך המסמך. כלומר, אין איזה קטע מיוחד שאפשר להצביע עליו, הנה קטע מתוקן והנה קטע בלתי מתוקן. כאלה וכאלה מצויים לכל אורכו של המסמך.
ההקלטה היא דו-שיח. לפי האמור בגוף המסמך, דו-שיח נמשך 4 חודשים בשנת 57. הכוונה, לפי האמור, להוציא ספר על מקומו של איישמן ברדיפות היהודים. מגמת הספר מופיעה ב3 העמודים הראשונים של הסליל הראשון. גם בסליל ה-30, הערה 43, מופיעה הערה, בבקשה אל תכניס זה לתוך הספר. ובעמוד האחרון של הסלילים, הערתו של איישמן, שאולי את המסקנותיו אלה לא ראוי להדפיס כל עוד הוא בחיים. יתר על כן, בעמוד 357 שבסליל 41 מדבר איישמן על דבריו הכלולים כבר ב-41 צלילים, כך הוא אומר. הרי עכשיו זה כבר כולל 41 צלילים. בעמוד 360 מדובר על שיחה שהייתה בראשית הערב ההוא. היו גם ויכוחים בין השניים, בעיקר בסלילים 46, 47 ו-54, והכל בקשר ליזמה להשמדת היהודים. וכשאיישמן התרעם על דרך חקירתו של זאסן, זה בעמוד 442, עונה לו זאסן שהרי הוא כותב ספר שצריך להפריך את טענות מתנגדי איישמן, ושהספר צריך להיות משכנע, לכן הוא דורש הסבר ממנו. יש ערך מיוחד לגיליונות המיוחדים, אקסטרה בלטר, שהם באים בסוף הסלילים. ואלה מעין רישומים של נושאים למחקר ובירור נוסף, אשר נשארו עדיין סתומים. למשל, מחקר על הסטטיסטיקה, שכביכול הגניבו אותה לתוך הפרוטוקול של ואנזה. תאריך הפקודה להפסיק את הגירושים. תאריך הקמת תאי הגזים הגדולים. תאריך פינוי נורווגיה ודניה. תאריך האקציה הגדולה בסוסנובייץ באוגוסט 43, שצריך להוכיח שהיה דוחק באמצעי הובלה. נושאים אשר... אני חושב אני יודע מה שחברי... אני חשבתי שזאת תשובה לשאלותיו של כבוד השופט הלוי. אני... בכל אופן זה ברור שכל אלה הן הוספות פשוט. כל אלה, לא, האקסטרה בלטר זה קביעות לשיחות נוספות. על זה אנחנו עוד צריכים לדבר ולברר לנו. ולא עוד, אלא שבגוף השיחות מגישים מסמך לאיישמן, והוא מתבקש לנקוט עמדה לגבי מסמך. בתוך אלה מסמכים שהוגשו פה, שידועים לנו. אני מוכרח להודות שיש גם מסמך אחד אשר זאסן הראה לו שאינו ידוע לו. אינני יודע מאיפה לקח אותו. אבל יש מסמכים רבים שהראו לו ושגם הראו לו בלשכת 06, וכשם שנתבקש להגיב אצלנו, נתבקש להגיב שם. בסיכומו של דבר, הנושא... אולי אני יכול לשאול עכשיו עוד משהו. התוספות הללו בכתב יד,
האם אפשר להצמיד להן חלקים מוגדרים של התדפיס? אינני יודע אם אני מבהיר את עצמי. כן, האם אני אפשר הבנתי. להוציא חלקים מן התדפיס כך שהתוספות התוספות כתב יד פלוס החלקים האלה מהווים איזה מסמך בפני עצמו, מובן כשלעצמו. כן. ובכן ככה, זהו החומר שבתיק 17 שלנו, מה שכולו בכתב יד. הוא מורכב מחלקים הבאים: 8 עמודים של תיקונים של סלילים, הערות, עמודים 6 ו7 הנוגעים לנושא, 2 עמודים של חומר נוסף באותו נושא, ואחר כך כמה עשרות עמודים המכילים הרצאה מפורטת בכתב ידו של הנאשם על הנושא קביעותיי לעניין בעיות יהודיות ופעולות המשטר הנציונל סוציאליסטי לפתרון בעיה זו בשנים 33-45. האם עניתי לשאלה כבר? זה קשה לדעת מבלי להכיר את החומר. כן. לכן אני אינני יודע אם יש לי תמונה ברורה על מכל מקום, על השאלה שלי. התשובה הראשונה היא ש8 עמודים בכתב יד מכילים את ההערות הממוספרות. ולהן אפשר להצמיד חלקים, את בוודאי, החלקים המתאימים של מופיעים התדפיס. מספרים, אדוני. ואחר כך מוצאים בכתב יד תחת מספר זה וזה, כך וכך אני מתקן. בוודאי. אלא נכון הוא שמופיעים יותר מספרים ממה שיש לנו הערות כתובות. יש לנו רק 54 ומופיע 200 ומשהו. נוסף לזה, בגוף התדפיס, ואולי ההערות האלה עם המספרים הן אינן מובנות בלי החלקים המתאימים של התדפיס. בוודאי. אינן מובנות. בוודאי, יש לזה הסבר רק בהקשר הדברים. עכשיו אני מבין. אבל מלבד זה, ההערות שפקד חגג מדבר עליהן, הם נמצאים בגוף התדפיס, לא בתיק 17, הם מפוזרים... זה דבר אפשר לומר עצמאי, שלא קשור בהכרח עם החלקים האחרים של התדפיס. לא. אני מדבר עכשיו על תדפיס רגיל. אולי אני אראה לבית משפט למה אני מתכוון רק מרחוק, בלי לזהות אז אני שואל, לעת אתה רק על זה מה שכתוב בכתב יד. ניקח עמוד, כן? זה סליל 33 עמוד 2. זה הוספות בכתב יד. הנה למשל בכתב יד, בגוף התדפיס. כמו בתו 37. כמו בתו 37 ששם הוא היה. כמו בתו 37, בדיוק כך. לא לזה התכוונתי כמובן, התכוונתי לדבר המרוכז. המרוכז, כן. טוב. ובכן אני אומר שמכל הבחינות האלה, מבחינת הזיהוי הגרפולוגי, מבחינת זיהוי התוכן, מבחינת אימוץ המסמך וההחזקה, יש ראיות מספיקות לצורך קבילות המסמך. יהיה המשקל שבית המשפט ייתן לו כאשר יהיה לאור תוכנו של המסמך, וכמובן לאור הסברים שהנאשם ייתן אם ירצה. מר האוזנר, ממתי המסמך הזה, מתי הגיע המסמך הזה לידי התביעה בערך? זה קצת קשה לומר. קשה לומר. זה קשה לקבוע? מפני שהשאלה היא מה כבודו קורא התביעה. אם אדוני שואל אותי מתי הגיע לידי, ובכן הוא הגיע רק לפני 3 שבועות. אבל ארצה זה הגיע לפני כן.
אני מבקש לא ללחוץ עליי בשאלתי. טוב, אדוני אינו חייב. אני רוצה רק לומר, להעיר עוד הערה אישית, וזה גם כן בקשר לדיוק של תדפיס ותעתיק. כאשר התעוררה השאלה הזאת בפעם הראשונה, זה היה נדמה לי בישיבה מספר 16 על ידי חברי השופט הלוי. בסוף נרשמת הערה שבאה מפי שהוקלט ונתגלה היה חומר סודי שהיה בידיעתו המיוחדת של הנאשם ומספר מצומצם ביותר של אנשים. הוא היה מעוניין בוודאי בהסתרתו. אז זאת באמת טענה חדשה. לא, אני עונה... צריך עכשיו שוב כמובן, כל דבר הוא תשובה להתנגדות הצד השני, זה נכון, אבל הנה, אצטרך לאפשר לדוקטור סרווציוס להשיב. על כן נסתפק במשפט זה. היה חומר סודי, כן. לא, אבל עכשיו אנחנו באמת לוקים משני הצדדים. Herr Präsident, ich will nur wenige Worte sagen. Dass der Angeklagte auf Band gesprochen hat und dass er diese Dinge vorgetragen hat, die er ja auch hier der Anklagebehörde aus freien Stücken erzählt hatte, die doch recht unangenehmer Natur sind, um mal vorsichtig zu sagen. Das wird ja nicht bestritten. Okay. Aber es wird ja behauptet, es ist eine Verdrehung. An diesen Stücken sollte die Story aufgebaut werden und wurde sie aufgebaut. Und daher dieser spätere Vertrag, nur das, was jede Seite mit dem vollen Namen unterzeichnet. אדוני בית הדין, רק מילים ספורות. על העובדה כי הנאשם הקליט דברים על סרט, וכפי שגם עשה כאן אצל התביעה מרצונו הטוב, ודברים אשר, אם לומר בלשון זהירה, הם בעלי אופי בלתי נעים, על זאת אין חולקים. חולקים רק על הברירה שנעשתה, על הרכבת המעשייה העיתונאית. יש לנו עוד, אנחנו נעיין בזה וניתן החלטה. האם נוכל עוד לנצל את הזמן, את ההפסקה ועוד רבע שעה? כן, אדוני. יש לו עוד עדות אחת, נכון? כן, יש לי עוד בקשה להנחיה מסוימת שאני אבקש מבית המשפט לגבי פרק מסוים שטרם נתברר בעדויות, והואילו בית המשפט העיר מספר פעמים לגבי דברים דומים את הערותיו, אינני רוצה לקרוא את העדות לפני שאקבל הנחיה מבית המשפט בעניין זה. כן, מה העניין? אני מתעלם מעשרות ואולי מאות פניות של אנשים הרוצים להעיד כל אחד על גורל קהילתו. לא רק אדוני מקבל פניות כאלה, פניות כאלה גם באות לבית המשפט שכמובן איננו הכתובת הנכונה. כן, אני מקבל מאות, אדוני. אין לי ספק בזה. אבל כפי שאמרתי בפתיחת הדברים, אנחנו יכולים ללכת רק בשיטת הזרקור ולהפנות את תשומת לב בית המשפט לתמונות אשר הן בעינינו ייצוגיות, וממהן נבקש את בית המשפט ללמוד גזירה שווה גם על מקומות ואירועים אחרים. אבל יש אירוע אחד אשר טרם תואר בכלל, וזאת היא הבריחה של היהודים עם חיסול הגטאות ועם פעולות ההשמדה ליערות, התארגנותם במחנות משפחתיים. בריחתם מפני חמת המציק, פגעיהם ביער, רדיפת הגרמנים אחריהם שם, רדיפת המחלות, הרעב, חסות הפרטיזנים שניתנה להם, התארגנותם ליחידות פרטיזניות.
ולפי הידיעות שבידי היו כשתי רבבות יהודים כאלה. היו גם כשתי רבבות פרטיזנים. אני יודע שאין דעתו של בית המשפט נוחה מכך כשאנחנו מנסים לצייר תמונת השואה, מפני שבית המשפט רוצה, כל הכבוד בצדק, לצמצם את הדברים לכתב האישום הנוגע לנאשם. אבל גם זה נוגע לנאשם לפי טענתי. הם ברחו מפני הפגעים שהנאשם הביא עליהם. הם נאלצו להסתתר, וכל מה שעבר עליהם מידי הנאשם בא אם לא במישרין בעקיפין. העדות צריכה להיות קצרה לגמרי מפי אחד האנשים אשר ראה את המחנות, הלך איתם, ליווה אותם. אחד המחנות של פרטיזנים. אחד האנשים אשר ברח ליער לאחר מרד גטו נישוויש, ראה את המחנות המשפחתיים, הצטרף ליחידת פרטיזנים, ליווה במשך חודשיים מסע בריחה כזה של המשפחות היהודיות המתחבאות ביערות פולסי. קורותיהם שם. לפי מספר השאלות שבדעתי להציג לעד הזה, מר שלום חולפסקי מקיבוץ עין השופט, אין הדבר צריך להימשך יותר מ-20 עד 30 דקות. אני מבקש מאוד שבית המשפט יאפשר לי להשלים את התמונה. כן. מה עוד יש לכם? ואחרי זה יש לי מספר מסמכים על אקציון ריינהארט, ואחר כך עדותו של עורך הדין אהרון חוטר ישי, מפגש הבריגדה עם המחנות, ובזה הסעיף. קודם כל, דוקטור סרבציוס, מה אדוני רוצה לומר ביחס לפנייה הזאת, עניין תיאור פרשת הפרטיזנים? Herr Präsident, ich bitte doch, es auf die Erheblichkeit zu prüfen und ob es nicht kumulativ ist. Ich habe darauf verzichtet, in all diesen Fällen einen besonderen Einwand bezüglich der Unerheblichkeit zu erheben, weil es ja doch für den Hintergrund von großer Bedeutung ist. Aber ich glaube, es geht jetzt zu weit. Ich habe selbst bekomme auch Angebote von Zeugen aller Art, auch von jüdischen Zeugen, die auch in irgendeiner Form eine Aussage machen wollen. Ich habe sie alle sehr genau darauf geprüft, ob sie irgendwelchen Beweiswert zum Schutze des Angeklagten haben und habe das alles zurückgestellt. Ich wäre dem Gericht dankbar, wenn auch hier eine Beschränkung eintreten würde. אדוני בית הדין, אבקש לדון בבקשה ולשקול אם איננה בלתי קבילה ואם איננה קומולטיבית. אני ויתרתי עד עתה ולא הבעתי התנגדויות לשאלת חוסר רלוונטיות, כי בכל זאת יש והדברים חשובים לרקע, אולם נדמה לי כי אתה מרחיקים לכת אנו יותר על המידע. גם אליי הגיעו פניות רבות ביותר, גם בתוכן גם פניות מצד יהודים להופיע ולשפוך אור על צד זה או אחר של הפרשה. אני בדקתי כל פנייה ופנייה בכובד ראש, לראות אם יש בה דבר מה להגנת הנאשם, ולאחר מכן דחיתי את כל הפניות הללו עד כה. אני אודה על כן לבית המשפט אם יחליט על הגבלה ועל אי שמיעת העדות הזאת. גם בזה נדון בהפסקה. אולי נסיים עוד את פרשת המסמכים האלה, כן? אקציון ריינהארט. כן, בבקשה. וזה יהיה סוף המסמכים. ככה, יש לנו עוד מסמך. אינני יודע איפה גברת קונצה נמצאת, ובשביל זה בלבד לא אחפש אותה.
Herr Präsident, ich widerspreche der Vorlage der Urkunde. Es war ein sehr junges Mädchen, was gleich nach dem Kriege vernommen worden ist und meiner Überzeugung nach willfährlich unterschrieben hat, was ihr da nahegelegt wurde. Ich müsste die Zeugin hören, was sie in Wirklichkeit zu sagen hat. Inhaltlich ist es schon sehr wenig. Wahrscheinlich, wenn sie vernommen wird, wird es noch weniger werden. אדוני בית הדין, אני מתנגד להגשת המסמך הזה. הייתה זאת נערה צעירה ביותר אשר העידה לאחר המלחמה, וכנראה שהיא סמכה ידה על מה שהוגש בפניה. הייתי צריך לשמוע אותה כדי לראות מה תאמר אתה. התוכן במסמך זה הוא מועט למדי. יש להניח שאם תופיע להעיד ותעיד עוד יתמעט תוכן זה וילך. אם כך לא אטריד את בית המשפט במסמך הזה, לא אגישו. המסמך הבא הוא 1532 שלנו. זהו דוח חלקי ל-6 לפברואר 43 על החפצים שנשדדו במחנות אושוויץ ולובלין. כן, אגב, המסמך הקודם, 187 שלכם היה תו 1385. תודה רבה. פה מדובר על חפצי טקסטיל וחפצים אחרים שנשדדו, על קשיי ההובלה ברכבת, ואחר כך סיכומים. מה קיבלו כל רשויות הרייך השונות מן השוד? המשרד הכלכלה ומשק 97,000 חליפות גברים, 76,000 חליפות נשים, 270,000 קילוגרם קסתות, בית פיידר. סך הכל מה שקיבל משרד הכלכלה והמשק מסתכם ב-570 קרונות. מה שקיבלו הפולקסדויטשה, למשל במלבושי ילדים, 15,000 מעילי ילדים, 11,000 מעילים קצרים של ילדים, 3,000 מכנסי ילדים, 99,000 מעילי גברים, מעילים עליונים, 155,000 מעילי נשים, 125,000 כותנות נשים, 111,000 נעלי נשים, סך הכל בגדים 211 קרונות. הנוער הגרמני, מפורט פה מה שקיבל, בתוך זה 20,000 סודרים של נשים, צוות מחנות הריכוז קיבל מעילי גבר 28,000, 100,000 זוגות נעליים של גברים, סך הכל 825 קרונות של מלבושים. בית המשפט ימצא כאן את הוראותיו של הימלר על סידור ענייני הרכוש, לאחר ביקורו בוורשה. ב 1533 שלנו, זה דוח ל-13 במאי 43 על השוד והגזל. פה מדובר על חפצים אחרים, על 94,000 שעוני גברים למשל, על חלוקת השוד בין היחידות הלוחמות למיניהן, כך וכך
שעונים קיבלו היחידות הלוחמות בחזית. 3,000 שעונים קיבל צוות הצוללות הגרמניות. כל אחד מן היחידות של מחנות הריכוז קיבלו 200 שעונים. אפילו העיתים הנובעים חולקו בין היחידות הלוחמות. והשאלה היא עכשיו מה לעשות בשעוני הגברות. אני מבקש החלטה, כותב גלובוצניק, מה לעשות עם 33,000 שעוני נשים? ארבע ארגזים גדולים עם אוספי בולים נשלחו. זהב. הוא מבקש הוראה מה לעשות עם אוספי המטבעות שברשותו. מאין אנחנו יודעים שזה גלובוצניק? לפי התואר, כן? כן, המסמך הזה אפשר לזהותו, אדוני, לפי ה-NO. זה אנחנו יכולים לזהות. דוח אחר של גלובוצניק זה 117 שלנו. זה 4024 PS. הוא נותן סיכום חלקי לפי מחירים נומינליים, כך הוא אומר, של שוד הרכוש ב100 מיליון רייכסמרק ומעלה. הוא בעצמו אומר שהמחירים הם נומינליים. ופה מדובר אך ורק על כסף, דוויזים, זהב, דברי ערך. יש לו עוד 1,000 קרונות של שפינשטופה. כן. מספר 1533 הוא תו 1387 שלנו. והמסמך האחרון שאדוני הגיש עכשיו זה תו 1388. 1250 שלנו, גלובוצניק מדווח לרייכספירר על סיום מבצע ריינהרט. ביער מצאתי שרידים של עיירות יהודיות. In the forest, I found remnants of Jewish townships. We set up a Jewish fighting unit. We set up family camps of the Jews who were there, to whom we extended protection. I estimate there were in the forest about 15,000 Jewish partisans. And I can say that it is not only we who gave them something, but they gave us quite a lot in return. When we came to them, we saw Jewish fathers, we saw Jewish mothers, we saw Jewish children, figures that had long since disappeared from our lives and our horizons in the forest. The feeling of being in a Jewish home was restored to us when we came into contact with those family camps, notwithstanding the fact that we were the patrons, we protected them, and we fed them. של החטיבה היהודית הלוחמת, החי. נכון? נכון. איפה חנית? בגבול אוסטריה, יוגוסלביה, איטליה. נוסף לתפקידך הצבאי בגדוד, הוטל עליך אז איזה תפקיד אחר? נוסף? מר ארזי, יהודה ארזי המנוח, שבא בשם המוסד עלייה ב', הטיל עליי את התפקיד
לרכז את הפעולה של הבריגדה באירופה בקשר עם חיפושי יהודים, אם יימצאו כאלה, והעזרה להם. מה הייתה פעולתך הראשונה? הפעולה הראשונה הייתה לארגן מסגרת כלשהי, רסמית, חיצונית לפחות, לעבודה, כי היחידה היא יחידה צבאית, ולכן פניתי לבריגדיר, מפקד החטיבה, והוא נתן מינוי של כן ועדה שתטפל בחיפוש קרובים של אנשי החטיבה. על ידי כך ניתנה אפשרות לנסוע לגרמניה, לכל מקום, ולעשות מה שאפשר. אתה יצאת אישית לחיפוש יהודים? אני חושב שלא חדלתי מכך במשך מספר חודשים, מיום המינוי. באיזה מקומות ביקרת? כי ביקרתי בוודאי בעשרות מחנות, הגדולים בהם דאקאו, מאוטהאוזן, ברזנשטאט, ברגן-בלזן ועשרות אחרים בגרמניה, אוסטריה, צ'כיה, איטליה, צרפת, בכל מקום באירופה איפה שהם נמצאו. הופעת שם כקצין של המחנה השמיני הבריטי, שהחיל היה חלק ממנו. התלבושת הייתה כמובן של הבריגדה שהייתה חלק מהמחנה השמיני של מונטגומרי. באופן רסמי, בהתחלה כמובן הופענו לחפש קרובי משפחה, אבל ברגע שנתקלנו בשואה לא הייתה כל יכולת לשמור עוד על הפעולה בתוך מסגרת הרסמית, והבריגדה כולה פרצה לפעולת העזרה מבלי שים לב הרבה למסגרות הצבאיות. מה מצאתם באותם מחנות? מה אתה ראית בעיניך? חשבני אם אנסה למצות במשפטים ספורים, כלומר, כי מצאנו עדה של אנשים חיים שמבחינה נפשית לא הייתה שונה בהרבה מאותם הגופות שאנחנו מצאנו נטולי איברים ואפילו ראשים. מבחינה גופנית נעשה הכל, במידה מסוימת, בייחוד בזמן הראשון, על מנת להעמיד אותם על הרגליים. במידה שזה היה אפשרי, אם אינני שוגה, בברגן-בלזן נמצאו 52,000 פליטים ש27 מהם מתו תוך טיפול רפואי בהם. 27,000 אתה רוצה? 27,000. מתו לאחר השחרור. מתו לאחר השחרור תוך הטיפול, מתוך הניסיון להציל את שביב החיים שעדיין היה בהם. ממה מתו מערכות הרישוי? אם הם שקלו 30 וכמה קילו, לא היה להם מגע עם החיים. לא נשאר בהם כוח מלחמה להילחם. הם נראו כמו, אם להשוות למראות מלחמה, של יערות שלמים שעמדו רק הגזעים עם ענפים מקוצצים, ככה דמה כל אחד ואחד מהם, כי הוא עמד קצוץ זרועותיו הימינית והשמאלית, כי מצד שמאל לקחו את אשתו, מצד ימין לקחו את ילדיו, הוא ניצל כל כמה שהוא שקל, מה שהוא היה שווה, אבל הוא היה כולו פצע מכל צד שלא רק שלא הגליד, אלא לאחר שעבר הזעזוע הראשון של ההצלה, הפצעים הללו רק נפתחו ושתתו דם, כי הוא לא שכח אותם, וחי חיים פנימיים שכמעט ולא נתנו לו אפשרות להתחבר עם האחרים. אתה רוצה לתאר את הפגישה הראשונה שלך
ואיפה היא הייתה? הפגישה הראשונה הייתה באחד המחנות, אולי נאמר, המחנה הראשון שביקרתי, מחנות פליטים. אולי אקדים ואומר מספר מילים כדי להבהיר. אירופה כולה הייתה מכוסה מחנות כאלה שבהם נמצאו קרוב ל8 מיליון עקורים. היו להם נאמר כ10, 12 או 10, 12 סוגים ביניהם, שהם כולם הוגדרו בתוך מסמך אחד שנקרא Administrative Memorandum מספר 39 מיוני 44, שקבע איך יטפלו בכל אלה שימצאו במחנות בגרמניה. בין ה8 מיליון הללו נמצאו מכל הסוגים, מכל העמים, צבאות הברית קיבלו זאת כמטרה ראשונה שלהם להחזיר את כל אלה במהירות האפשרית הביתה. בימים ובלילות נהרו שיירות בכל כלי של תחבורה, ברכבות, באווירונים, בעגלות, בסוסים, ברכיבה, ברגל, לכל הארצות מן המרכז, מגרמניה וכיבושיה, הביתה. וכמובן שלמחנות הללו נכנסנו לחפש ביניהם את היהודים. המכונית נשארה עומדת בשטח העצום של המחנה קילומטרים, ועליה התנופף דגלון קטן כגודל פס יד. ומשנפניתי למספר רגעים למפקדת המחנה לשאול אם ישנם יהודים וחזרתי, ראיתי פתאום המכונית מוקפת המון שעד היום קשה לי לשכוח אותו, אפשר היה לקרוא להם בני אדם, הם נראו יצורים אבל לא בני אדם. ברגע ראשון חשבתי שפרצה איזו קטטה בין 4-5 החיילים שנשארו במכונית לבין בני מחנות האחרים. איזה מחנה זה היה? אני חושב זה היה המחנה הראשון בפריימן פלק קזרמה. איפה? פריימן פלק קזרנה לא רחוק ממינכן. כשהתקרבתי ראיתי כי המאות הללו נלחמים בינם לבין עצמם בכוחות שהיו להם, כל אחד להגיע יותר קרוב אל החייל שעמד בתווך ולנגוע בידיים בסמל של הבריגדה במגן הדוד שהיה רקום על שרוולו, וכמובן שארבעת החיילים לא יכלו לבוא במגע עם מאות אנשים שהצטופפו סביבם, והיו כאלה שהתכופפו ונשקו את המגן דוד שהיה מצויר על כנפי המכונית כרגיל במכונית צבאית, ואלה שלא יכלו להגיע לא אל החייל ולא למכונית זחלו בין האנשים על הרצפה וחיבקו את רגלי החיילים ונשקו את נעליהם המודבקות. אלה היו יהודים. אלה היו יהודים. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann?
sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.